מרב רבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. השיעור מוקדש לנשמת האישה הכשרה, ג'מילה יפה בת שפיה בוזו, שיום פקודתה בזין אלול, תהי נשמתה צרורה בצרור החיים. אנחנו היום זכינו והתחלנו לומר סליחות, להתפלל סליחות, לבקש סליחות. כתוב בספרים שזה תקופה שהיא עת רצון, כמו שכותב כף החיים, שבסוף 40 יום אלו נתרצה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו בשמחה, ואמר לו, סלחתי כדבריך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שמח ב-40 יום של שמראש חודש אלול עד יום הכיפורים, שמח בהם, ונתרצה באהבה למשה רבנו. מאז נתקבעו הימים האלה כימי רצון, יש להם מעלה גדולה. כמו שבאמת רמוז במילים אני לדודי ודודי לי, שעניינם אהבה גדולה שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. הנה אנוכי קוראת ברית נגד כל עמך, אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים. נאמר על היג מידות שאנחנו מרבים לומר אותם בכל 40 יום אלה, ובמיוחד יום הכיפורים. ואנחנו צריכים לדעת שזה ממש ימים שהם מתנה גדולה, מתנה גדולה. הימים אלה ימים של מתנה גדולה, של שמחה גדולה, אשר שאנחנו זוכים. אנחנו בעיקר בסליחות, מי שמתבונן ושם לב, וכך באמת צריך להיות, אדם צריך לשים לב למילים. יותר חשוב שאדם מתבונן במה שהוא אומר ויבין מאשר יאמר אותם במרוצה. אז אדם ישים לב, רוב הסליחות אנחנו מתפללים על בניין עם ישראל, בניין ירושלים, נעשה למען שמך, להקים שכינתה מאפרה. וזה מאוד מתאים לנוסח של ההפטרות שאנחנו קוראים בשבע דנחמתה. ואני רוצה ברשותכם להתמקד להקדים את ההפטרה של שופטים שאנחנו נקרא בשבת הקרובה. ההפטרה הזאת היא הפטרה שמדברת על ציון ועל ירושלים. כמדומני, המילים ציון וירושלים מוזכרות בהפטרה הנוכחית 10 פעמים. וביחד עם זה שמוזכרת ציון וירושלים, מוזכר גם קיבוץ גלויות, שזה גם כן חלק מבניין ירושלים. חכמנו קשרו את זה באמת על סמך הפסוק. הפסוק שאומר, בונה ירושלים השם נדחי ישראל יכנס, מלמד אותנו שזה קשור. הפשט אומר שקודם השם בונה ירושלים, אחר כך נדחי ישראל יכנס. חכמנו במדרש אמרו, מתי בונה ירושלים השם? כשנדחי ישראל יכנס. ובפועל אנחנו גם ראינו שזה כך קורה. זאת אומרת, ירושלים הלכה ונבנתה ככל שיותר ויותר יהודים עלו לארץ ישראל. וגם בהפטרה אנחנו מדברים על החיבור הזה שבין ירושלים לבין קיבוץ גלויות. הפסוק האחרון של ההפטרה הוא, כי לא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכון, כי הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. כן? וזה פסוק מאוד משמעותי. מה אומר הנביא ישעיהו? הוא אומר, דעו לכם, גם בניין ירושלים וגם קיבוץ גלויות הוא לא בחיפזון. בשונה מיציאת מצרים שהוא היה בחיפזון, נכון? כאן זה לא בחיפזון. למה לא בחיפזון? למה לא במנוסה? כי הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. יש ענן אחד שהולך לפני המחנה, ויש ענן אחד שהולך אחרי המחנה. הענן הזה שהולך לפני המחנה ואחרי המחנה, זה ענן שכולו מביא את הביטחון בגאולה. אין לך מה לא... יש לפעמים, היו כל מיני פוליטיקאים שרצו להבהיל את העם, תחתמו, מה היו אומרים? יש חלון הזדמנויות חד פעמי נוצר בהיסטוריה, מהר תחתמו על הסכם שלום, הסכם אוסלו, הסכם אחר. אין חלון הזדמנויות.
אנחנו לא בחלון הזדמנויות. אנחנו בתהליך שהוא כולו בנוי, מובנה, מפוקח, הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל, לא בחיפזון, לא בחיפזון תלכו, במנוסה לא תלכו, זה לא בחיפזון תלכו, במנוסה לא תלכו, זה הכל נבנה בית אחר בית, בניין אחר בניין, ובאמת זה התהליך שעם ישראל עובר בפועל. אני רוצה לקרוא לפניכם, הלכתי לבדוק את זה לפני השיעור, אז מספרים קצת, כן? אנחנו יודעים שבזמן הרמב"ן חיו בירושלים שני צבעים, לכן הרמב"ן כל כך מצטער, זה היה לפני 800 שנה, כן? היו שלושה רבנים שברחו מירושלים מחמת הצער שהיה בירושלים, כן? הארי, כן? ברח מירושלים, אחידה ברח מירושלים, רבי חיים ויטל ברחו מירושלים. מחמת המצוקה שהייתה שמה, כן? וכמו שהפסוק אומר, נקרא את זה בהפטרה, התעוררו, התעוררו קום ירושלים, אשר שתית מיד השם את כוס חמתו, את קובת, כוס התרלה, שתית מצית. זה היה המציאות בירושלים. ושתיים אין הקור אותייך, מי ינוד לך, השוד והשבר, והרעה והחרב, מי הנחמך. זה היה המציאות, בזמן הרמב"ן, בזמן הארי, בזמן רבי חיים ויטל, אחידה, זו הייתה המציאות בירושלים, לכן ירושלים הייתה עיר שאנשים פשוט סבלו ממנה. אור החיים הצליח לפתוח את השער קצת, בתקופתו היו בירושלים, אומרים 1,500 איש בערך, יהודים זאת אומרת. לפני 160 שנה בערך, יהודים יצאו מחומות ירושלים, ותוך 20 שנה הוכפל מספרם פי 3. לפני 100 שנה, מספר היהודים בירושלים היה 15,000. לפי מאוד, 15,000. כן? בשנת תשח, היה בירושלים כבר 100,000 יהודים, גדלו, תעשו את החשבון, מ-15,000 ל-100,000. זה גידול עצום. לא היה שום, זה בלי יחס בכלל. מספר האוכלוסין בישראל לא גדל בכמות גדולה, אבל זה מה שגרה בירושלים. בשנת תשכ"ז היה כמעט 200,000 יהודים, היום יש 560,000 יהודים בירושלים, וזה תהליך שאנחנו רואים ממש את הפסוק מתקיים, כי לא בחיפזון ולא במנוסה, זה שלב אחרי שלב בביטחון, בהתמדה, גם העלייה היא כל הזמן בהתמדה, היא לא נעצרת. גם אם יש שנה אחת, היו שנים בודדות שבהם הייתה ירידה יותר מהעלייה, אבל זה לא שבר את המסלול. זה כל הזמן ירושלים נבנית, כל הזמן עלייה מתגברת, כל הזמן בונה ירושלים השם, כל הזמן נדחי ישראל יכנס, זה תהליך מתמיד. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אל תפחדו, אני פה, אני הולך, זה אני פה מוליך את המהלך. זה לא טודי קולק, או אני יודע מה, המערך, או הליכוד, או ביבי, או לא יודע, מישהו אחר. זה לא הם בונים את ירושלים, זה לא טראמפ או אובמה שהם יכולים לעצור, או מישהו, זה לא הם, אני בונה את ירושלים. אני בונה את דרכם, אני בונה את דרכם. אז זה משנה איזה שר, אם יהיה שר השיכון הזה, או שר השיכון ההוא, זה לא נבנה מהם. הולך לפניכם השם ומאספכם אלוהי ישראל. זה מהלך אלוקי. לכן אל תפחדו. נקרא לכם את לשונו של רשי. רשי אומר, שני דברים שבסוף המקרא הזה מיישבים שני דברים שבראשו. כי לא בחיפזון תצאו, מה טעם? כי הולך לפניכם השם. לנחותכם הדרך, ומי ששלוחו מקדים לפניו לנחותו הדרך, אין יציאתו בחיפזון, ובמנוסה לא תלכון, למה? לפי שמאספכם, זאת אומרת, זה שהולך במאסף, מאספכם זה אלוהי ישראל, הולך מאחריכם לשמור אתכם מכל רודף, אין לכם מה לפחד. ככה מסביר רש"י,
ויש עוד משפט בהפטרה מאוד חשוב. אם אתה אומר, אם אלה, הקדוש ברוך הוא הולך לפנינו, והולך גם אחרינו, כמו ביציאת מצרים, אז אם כן, בוא נעשה לגמרי כמו ביציאת מצרים. הרי ביציאת מצרים כתוב, השם ילחם לכם, ואתם תחר ראשון. אז אולי גם עכשיו נעשה ככה, שהשם ילחם לכם ואתם תחר ראשון. כדי שזה לא יקרה, אומר הנביא, אורי אורי, לבשי עוזך ציון, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש, כי לא יוסיף יבוא בך עוד ערל וטמא, התנערי מאפר, קומי, שבי ירושלים, התפתחי מוסרי צווארך, שביה בת ציון. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, תהיו עזים, לבשי עוזך ציון. עם ישראל צריך ללבוש עוז, לבשי בגדי תפארתך ירושלים עיר הקודש. אנחנו מצפים להתערות הדלתתה. ובאמת, כל אחד יודע שהפסוקים האלה הם פסוקים שנמצאים בלכה דודי, כי רבי שלמה הלוי על הקבץ צריך לקבוע אותם בתוכנו. ובאמת, זה הפסוק שאומר אותו הושע. אחרי השם ילכו, כי אריה ישאג, כי הוא ישאג, הקדוש ברוך הוא, ויחרדו בנים מים, יחרדו כציפור מצרים, כיונם ארץ אשור, ושמתים על ביתיהם, אבל הם, איך הם הולכים? כמו אריה ישאג. לבשי עוזך ציון. זאת אומרת, לא כמו שהיה ביציאת מצרים, שיצאתם בחיפזון ולא הייתם מוכנים, והקדוש ברוך הוא נלחם לכם ואתם תחר ראשון, אלא פה זה באופן אחר, פה זה באופן שאתם צריכים ללבוש עוז, ואתם צריכים להתאמץ, כמו שהיה דוד המלך בשעתו, כך גם בדורנו. כל זה מה שאמרנו זה הקדמה להלכות סליחות שאנחנו רוצים לדבר עליהן עכשיו. יש הרבה הרבה הלכות, לא יודע מה שנספיק לומר בשעה הקרובה, אבל הזכרנו שהימים ההם ימים, הם ימים של התעוררות של סליחות, וברוך השם יש בדורנו התעוררות עצומה, עצומה גדולה מאוד, של ציבור לומר סליחות. אני חי בצפת, אני רואה את כל המאות קבוצות שמגיעות, דתיים, חילונים, כולם, קיבוצים כאלה, קיבוצים אחרים, מושבים, כולם מגיעים. מגיעים לצפת, מגיעים לירושלים, מגיעים למירון, מגיעים... מי שיבוא היום למירון יראה ל"ג בעומר, ל"ג בעומר שדחו אותו לאלול. זה הכל מתוך התעוררות גדולה שיש בעם ישראל, התעוררות גדולה של צמאון להשם יתברך, של צמאון לדבקות. הייתי הבוקר בכותל, מלא, השתבח שמו, אנשים באו לסליחות, אשריים ישראל, וככל שזה מתקרב, זה רק היום הראשון, שנתקרב לראש השנה, שנתקרב לעשרת ימי תשובה, אנחנו כבר יודעים שרחבת הכותל כבר לא מספיקה, כבר צריכים כבר לעלות למעלה, ברוך השם. כשמגיעים אנשים שאינם לא רגלים, והם רוצים סליחות לפני חצות. אנחנו כולנו יודעים שלא אומרים סליחות לפני חצות. וכף החיים כותב, השתקע הדבר ולא יאמר, ואין ראוי להזכיר לגמידות אלא בעת רצון, וכו'. אז מה עושים? אז באמת, הנה חינם מכך ההלכה, שאנחנו לא אומרים לגמידות לפני חצות, אבל מזמורים, פיוטים, אדון הסליחות, מה שנקרא אווירת סליחות אפשר לייצר להם. אם אנחנו רוצים לקרב אנשים ליהדות, וגם שזה לפני חצות, אתה לא עושה סליחות, כי סליחות כמו שאמרנו אי אפשר, אבל כן אנחנו יכולים להסביר, לתת את הקישור של הסליחות, וזה דבר שמאוד מאוד חשוב. צריך לדעת, כשאנחנו עוסקים בקירוב, אין דבר יותר אהוב על הקדוש ברוך הוא מקירוב. אומר בעל סדר היום, רבי משה בן מחיר, שאדם שעושה ככה, הוא מרים שכינתה, מקים שכינתה מאפרה. הדבר הזה הוא עצום, קוראים לזה היום הדתה. אל תבעלו, לא נורא. זה לא הדתה, זה לא אנחנו הדתיים עושים את זה. זה הקדוש ברוך הוא מזה מים טהורים, זרוק מים טהורים על עם ישראל. זה מה שיוצר את כל ההדתה במדינה. אם אתם יכולים לשים איזה ענן שיעצור את המים הטהורים, יש לכם סיכוי, אבל מי ש... אין דבר כזה. כבר הקדוש ברוך הוא פתח שערי שמיים,
פותח שערי שמים את תפילתנו, מזל כולנו מים טהורים, מעל את לבבנו, מעביר את רוח הטומאה מן הארץ. ברוך השם, רואים את, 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 את ההתעוררות המפליאה הזאת. מה שאנחנו רק צריכים לעשות בסליחות, זה לפתוח את הידיים ולקבל את המים הטהורים. זה מה שאנחנו עושים בסליחות. אנחנו בדור מיוחד, צריך לדעת את זה, שאנחנו בדור מיוחד שהקדוש ברוך הוא, בשונה מכל דור אחר, בדור הזה יותר מכל דור אחר, הוא מזל לנו, זרוק עלינו מים טהורים. הוא מעביר את רוח הטומאה, הוא עוזר לנו להיטהר. שוב עליי ושוב עליכם, זה ממש, אנחנו רק צריכים, פעם היו צריכים פתח כפתחו של מחת, היום גם חצי מספיק. רק תעשה משהו, רק תבוא לסיור סליחות, כבר יפתחו לך שערי שמיים, כבר יזרו לך מים טהורים, כבר ימולו את לבבך ואת לבב זריך, כבר זה דבר שמאוד משפיע, ואנחנו צריכים גם מצד אחד לפתוח את ידינו כלפי עצמנו, שאנחנו נספוג לתוכנו את המים הטהורים, לא נתן להם להישפך מעלינו, שיספגו בתוכנו, וגם כשיש לנו אחים שהם רוצים, שגם הם המים הטהורים פגעים בהם, המים הטהורים לא רק נזרקים על קריית משה, ולא רק על מאה שערים, גם על תל אביב וגם על חיפה, אפילו באילת זה יש מים טהורים. כשהדבר הזה נזרק, אנחנו צריכים לתת לזה ביטוי ומקום, ואם אנחנו לא נעשה את זה, אז מי יעשה את זה? יש דבר מאוד חשוב לגבי סליחות. שואלים, דבר שנשאלתי כמה פעמים, האם אשכנזים יכולים לומר סליחות בתוך, יחד עם הספרדים, בתוך ה-40 יום האלה של סליחות? אז קודם כל יש מקור שאומר, דבר מעניין, כתוב שהאריזל היה רגיל לומר סליחות כל ה-40 יום יחד עם הספרדים, למרות שאביו היה אשכנזי והוא היה ספרדי. אבל יש שוט בצל החוכמה, הוא כותב דבר מעניין. הוא אומר, יש דיון מעניין. אתם יכולים לשים לב לזה, למשל, בצור, בשיר, צור משלא אכלנו. אז יש את זה לספרדים שרים אותו, לאשכנזים שרים אותו. הספרדים שרים אותו עם שם השם, נכון? נכון או לא, אתם זוכרים? האשכנזים שרים אותו בלי שם השם, נכון? למה? מה הטעם בזה? מה הטעם? יש דיון מעניין, מופיע בספרים, האם מותר לאדם להזכיר את שם השם שלא בתפילה? בשיר, האם מותר להזכיר את שם השם? האם מותר לאדם להגיד תפילות עם שם השם? אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, רוצה את תפילת, לא תפילת הדרך, יש לו מבחן, רוצה להתפלל. ריבונו של עולם, תעזור לי להתפלל, אנא השם הושיע, מותר להזכיר את שם השם? הצלחה במבחן? מותר? פעם אני זוכר, היה איזה בית ספר שהיה אותי, יש להם איזה משחק כדורגל, הם רוצים לנצח. האם מותר להם להתפלל לנצח במשחק כדורגל? טוב, לא אגיד לך מה הייתה התשובה שלי, אבל יש דברים שאדם יכול להתפלל להם. האם מותר להגיד את שם השם בתפילות, בתחינות, בתהילים, אדם קורא תהילים? טוב, תהילים כל אחד מבין שמותר. אז יש הלכה שאומרת שאם אדם מתפלל תפילת נדבה, הוא יכול להתפלל, גם עם הברכות שבתוכה. מותר לך לומר אותה. כן, למרות שכבר התפעלת שחרית, מותר לך להתפעל עוד פעם. ובלבד שאתה כוון. אם אדם לא בטוח שהוא מכוון, לא. אבל אם אדם בטוח שהוא מכוון, יכול להתפעל, מעיקר הדדינה, יכול להתפעל תפעת נדבה. וזה לא נקרא ברכה לבטלה. אבל אם אדם התפלל בטעות תפילת שחרית פעם נוספת, ובאמצע נזכר שהוא כבר התפלל, כן? הוא לא יכול להגיד, טוב, זה יהיה תפעת נדבה. זה לא. זה כמו ברכה לבטלה. זאת אומרת, אם אתה מכוון לנדבה, אז זה מותר. ויש חיי אדם אומר, כל הברכות זה ככה. אנחנו לא פוסקים כמותו. אבל הוא אומר, כל הברכות זה ככה. כל הברכות, אם אתה מכוון לנדבה, מותר לך לומר אותו. אין בזה בעיה. אבל אם אתה לא מכוון לנדבה, אסור. הלכה לא כמותו, אבל בתפילת 18, אנחנו ככה מכוון, ככה פוסקים, ופוסקים להלכה. זאת אומרת, אם אדם אומר סוג של תפילה ולא מכוון שזה חובה, אלא זה רק נדבה, אין בזה בעיה. ולכן יש דיון הלכתי, מה הדין אם אדם לא הזכיר ראש חודש בברכת המזון?
כן? לא אמר יעלה ויבוא בברכת המזון. על פי הלכה הוא לא חוזר. האם מותר להזכיר את זה ברחמן או אסור? כן? אז אומר הרמה, אפשר לומר אותו בתוך הרחמן, כמו שאתה אומר על הניסים. אם מי ששכח על הניסים יכול לומר אותו ברחמן, אז תגיד, גם יעלה ויבוא בתוך הרחמן. אבל הוא אומר, לא, יש בו הזכרת שמות, אולי זה אסור. מקשה לו ומגן אברהם, אומר, מה הבעיה? הרי בכל יום אומרים תחינות שיש במזכרת שמות, ולמה יגרה זה? אתה יכול לומר כל תחינה שיש בה, אתה מזכיר את שם השם. זה דווקא בברכה לבטלה אסור. וכך אומר ביור הלכה. הוא אומר, כל דבר שלא מטרתו לצאת ידי חובה, מותר לומר כל ההזכרות. כן? כך כותב גם יש על אברהם, שמותר לומר הזכרות כמה שירצה, כל שיש בזה סגנון איזה מאמר מסיפור או הודעה להשם יתברך. יותר מזה, גם אם אתה לומד גמרא, אתה יכול לומר את שם השם. לא נוהגים ככה לעשות, כן? תכף נראה למה לא נוהגים ככה לעשות, אבל באמת מותר. ולכן, מי שרוצה לומר סליחות, אתן לכם שאלה ששאלו אותי. מישהו חזן טוב, אמר סליחות בחצות לילה, אמרו לו, רוצים אותך גם בבוקר. מותר לומר סליחות פעמיים? מותר לומר סליחות פעמיים. מותר לומר סליחות פעמיים, מותר לך לומר סליחות של אשכנזים, מותר אשכנזים לומר סליחות של ספרדים, מותר לומר סליחות של תימנים, מותר לך לומר את הסליחות, אין בזה שום, גם אם אתה אומר את שם השם, אין בזה שום בעיה. זה להפך, זה מעלה. ואתה רוצה להוסיף עוד איזה פיוט, גם מותר לך לומר אותו. ולמה האשכנזים לא שרים בצור משלא אכלנו עם שם, שם הוויה? הסיבה היא, מכיוון שכתוב בשולחן ערוך, שאדם צריך לכוון בברכות פירוש המילות, כשיזכיר השם, יכוון פירוש קריאתו. כן? וכתב חיי אדם, שאדם צריך להירא והזדעזע איבריו בשעה שמזכיר את השם. וגם כף החיים כותב, כמה זה חשוב. לכן, מכיוון שצריך לומר את שם השם ביראה וברעדה, אז לכן בשירים הם לא, האשכנזים לא מזכירים את שם, שם השם. אלא אומרים השם ולא אומרים שם השם. אבל מעיקר הדין, כל שיר וכל תחינה וכל בקשה וכל תהילים, כשאתה אומר, אתה יכול לומר את שם השם. אז בסליחות, אם אתה אומר איזה תפילה, אז אתה אומר את שם השם, לכולם עושים את זה, כן? אבל בשירים יש מדרגות, ולכן אדם צריך לשים לב הדבר הזה. אם אדם שר, שר, שר איזה פסוק, אם הוא באמת מכוון וזה, יכול לומר את שם הוויה. אם לא, תגיד השם, אל תגיד את שם השם, מחמת הסיבות האלה שאמרנו. אז אומר לנו, יש לזה כמה נפקמינות, כן? נפקמינות לגבי כל מיני פיוטים שמוסיפים בסליחות, או כל מה שאמרנו מקודם, שאדם רוצה לומר סליחות פעמיים וכן על זה הדרך, אין בזה שום בעיה, כן? חודש אלול זה לא רק חודש של סליחות. חודש אלול זה כל החודש הזה הוא חודש של ימי רחמים. אז כתוב, אומר הרמ"א, משנכנס אדר, כשכותב אדם איגרת לחברו, צריך לרמוז בהתחלתו שמבקש עליו בשנה טובה תיכתב ותיחתם. היום פעם היו שולחים, גם היום שולחים, היום פעם שולחים מעטפות, היום שולחים מיילים, וואטסאפים. אבל זה לא מספיק שאתה שולח לו. מה זה פה שאתה שולח לו? אתה אומר לו, אני מתפלל עליך. אני זוכר אותך, כשאני מתפלל סליחות על הפרנסה, אני חושב עליך. על שילוח, אני חושב עליך. על חינוך ילדים, אני חושב עליך. אני חושב עליך, אני כל דבר חושב עליך. זה הפירוש שאתה שולח לו, שנה טובה תכתב ותיחתם. אני מבקש עליך, אני מתפלל בשבילך. וזה אדם באמת צריך לעשות. אנחנו בסליחות צריכים לדעת שאנחנו מתפעלים על החבר שלנו, לא בבידוי. בבידוי כל אחד אומר, לא, אני לא אשמתי בגדי, הוא אשם בגד. אני מתוודה בשבילו. לא, אל תעשו את זה כמובן.
אדם אומר, רשמנו בגדנו, צריך לומר את זה קודם כל על עצמו. אפילו גזלנו. הכל צריך לומר על עצמו. וגם על אחרים. אבל קודם כל על עצמך. אדם לא צריך להגיד עצמו בצדקתי הוציא אני השם, להחזיק את עצמו צדיק. זה כבר דיברנו על זה. כן? אבל גם אחרי שאדם עושה... אבל כל התפילה, אם אדם מתפלל, הוא לא צריך להתפלל על עצמו. יש כאלה אנשים ש... בסליחות בעיל בכנסת, מתפללים על פרנסה, על שידוך, על דברים חשובים מאוד, נפלאים. הסליחות הם כמעט כולם, אם לא כולם, הם תפילה להקים שכינתא מאפרה. לרומם את עם ישראל, לרומם את בית אלוקינו, להקים מתנערים מאפר, קומי, לבנות ירושלים, לעליית יהודים בארץ ישראל, למרות שאני בארץ כבר. אני יודע איך להתפלל, זה כל הסליחות. כל הסליחות למען שמו באהבה. ולכן בחודש אלול זה חודש שבו אנחנו מתפללים על הכל. זה לא רק על 40 יום, ה-40 יום האלה של אלול, הם לא רק על 40 יום של חטא העגל, הם גם על 40 יום של חטא המרגלים. גם שם היה 40 יום. כל 40 יום של קלקול זה 40 יום האלה, כנגד יצירת הולד. זה 40 יום האלה, אנחנו מתפללים כל 40 יום, איך מתפללים על כל הדברים. ולכן בימים האלה יש כלל שקוראים כל יום 10 מזמורי תהילים, כדי שבסך הכל אדם בסוף החודש יגמור לפחות פעמיים את תהילים, שזה כמניין כפר. יש כלל שקוראים תיקוני זוהר, כל אחד מה שמרומם אותו. יש כלל שלומדים מספרי מוסר בימים האלה, וכותב החידה, מביא את זה כף החיים, דבר מאוד חשוב, הוא אומר גם אדם שעוסק בתורה לא יגיד אני לא צריך. ואנחנו כולם זוכרים את הרב עליו השלום, שהוא אמר, אני כן צריך. והוא היה מקפיד כל יום להגיע לסליחות, אגם שהיה לפעמים מגיע בשעה מוכרת, הוא אומר, אני כן צריך, כי סליחות זה נאמר לכולם, ובמיוחד לתלמידי חכמים, והדברים ידועים. כן? יש שאלה לגבי ברכות השחר, האם אומרים אותה קודם סליחות או לא. יש כמובן ברכות השחר, תגיד אותה מאות השחר. סליחות שאנחנו קיימים היום קודם הנץ החמה. אז לפני השחר, האם לומר או לא לומר? יש בזה מחלוקת, מופיעה כבר בראשונים, הביאו אותה לבית יוסף בסימן מ"ו. שם כתוב שיש, כתב האגור, שצריך אדם לברך ברכות התורה, דווקא כשהוא משכים, אנו שלומד. אבל אם מתפעל את החנונים, אין צריך לברך. והרייבד כתב שצריך לברך כמו כן על מקרא וכתובים ופסוקים, בכלל מקראים. הרי בתוך הסליחות יש הרבה קטעים של מקרא. אתה אומר יד מידות, זה מקרא. חלק גדול מהתפילות הן מסיימות בפסוקים. בתוכם משולבים פסוקים. אתה מזכיר פסוקים. אם אתה מזכיר פסוקים בתוך סליחות, איך תאמר אותם בלי... ברכת התורה קודם, אז לפי דעת הרייבד, צריך לומר, אבל יש, כמו שאמרתי לכם, יש, זה מחלוקת ראשונים, בין האגור מצד אחד, והרב מצד שני, המעריל אומר שלא צריך, ויש כאלה שכאן אומרים, בספר אורחות חיים כתוב, שבעשרת ימי תשובה כשקמים, קודם יום לסליחות, כך מנהגנו לברך ברכת התורה, וישנות הלכה אחת, מאיזה מקומם או משניות אחרות, ואחר כך תראה את דוד, כי הכתובים תורה הם, והם בכלל מה שאמרו, למקרא צריך לברך. כך כותב האורחות חיים, והשולחן ערוך הביא את שתי הדעות, הוא אומר, לא יקרא פסוקים קודם ברכת התורה, אף על פי שהוא אומר אותם דרך תחנונים, זה דעת הרייבד, ויש אומרים שאין לחוש, כיוון שהוא אומר את זה בצורת תפילה, ולא בצורת לימוד, ונכון, לחוש לספרה הראשונה, אומרת, צריך אדם לברך ברכות התורה לפני שהוא אומר סליחות. לזכור את זה. ככה הלכה. כן? הרמ"א כותב שהמנהג כסברה האחרונה, שהרי בימי הסליחות, מתפעלים הסליחות, ואחר כך מברכים על התורה עם שאר סדר ברכות. אבל הוא אומר בסוף, ונהגו לסדר ברכת התורה מיד אחרי אשר יצר, ואין לשנות. זאת אומרת, הוא בהתחלה מביא את פסיקת הלכה שלא צריך.
אבל הוא כותב בסוף, המנהג לברך ברכות התורה אחרי אשר יצר, דיינו לפני הסליחות. כך כתוב המשנה ברורה, בשם המגן אברהם, המנהג היום לברך ברכות התורה לפני הסליחות. תזכור את זה. גם הספרדים, גם האשכנזים. וכותב כף החיים, כן? ומי הוא עתה כבר נתפשטו דברי האריזל, וכולם מברכים כל ה-18 ברכות, ואומרים תיקון חצות, אחר כך סליחות וכו'. זאת אומרת, אדם צריך לזכור את זה, למה? מכיוון שכשאתה לובש בגדים, מתי אתה מבקש מברך מלביש עורמים? התלבשת לפני סליחות, ותברך מלביש עורמים אחרי סליחות, והחשש הגדול ביותר, שאם לא אמרת את ברכות השחר לפני סליחות, אתה תשכח לומר אותם גם בין הסליחות לבין תפילת 18, לבין תפילת שחרית. אשר על כן, מאוד חשוב לאדם להיזהר ולומר את ה... לברך את ברכות השחר מיד כשהוא קם. מיד כשהוא קם, בוודאי ברכות התורה. אבל ברכות השחר בוודאי. והדבר הזה צריך לשים אליו לב, שאדם לא יתאה בזה. ואם אדם בירך ברכות השחר כשהוא קם לסליחות, ואחר כך התנמנם, או התנמנם בסליחות, או הלך לישון אחרי התפילה וקם עוד פעם, או הלך לישון לפני התפילה, לא משנה מתי שהלך לישון, כן? כשהוא קם פעם נוספת, הוא לא מברך אותם ברכות השחר. אותו דבר עם אדם קם מוקדם, קם לתיקון חצות, בירך ברכות השחר ואמר תיקון חצות, ואמר או לא אמר סליחות, אחר כך הלך לישון, עוד פעם שהוא קם, הוא לא צריך לברך פעם שנית, מחשש ברכה לבטלה, מכיוון שהברכות האלה הן ברכות פעם אחת. עוד הלכה שקשורה ללכות סליחות, ובכלל ללכות ימים נוראים, הלכה מאוד חשובה, מי יהיה השליח ציבור? אז אני מזכיר את הרמה שכולם מכירים אותה, אומר הרמה, וידקדקו לחזור אחרי שליח ציבור היותר הגון והיותר גדול בתורה ובמעשים שאפשר למצוא, שיתפלל סליחות ימים נוראים. לחפש את השליח ציבור היותר ירא השמיים שיש. יותר ירא השמיים שיש, כן? ויש לו כמה כללים, שיהיה בין 32 שנים, כן? 30 שנים, סליחה. גם שיהיה נשוי. מי הוא, אם לא מצאת, כל ישראל כשרים, רק שיהיה מרוצה לקהל. אבל אם הוא לא מרוצה לקהל, יש עליו מחלוקת, ומתפעל בחוזקה, אין עונים אחריו אמן. וכן צריך שיוציא כל אדם מתפילתו. ואם יש לו שונא שלא מכוון להוציאו, גם אוהביו אינם יוצאים מתפילתו. זאת אומרת, שליח ציבור לכתחילה צריך להיות שהוא גם גדול בתורה וגם גדול במעשים. לא אחד מהם. ויש פוסקים, המגן אברהם כותב, בגלל שכתוב אגון במעשים, נהגו לעבור לפני התיבה פרנסים ומנהיגים שיודעים בצער הדור. זאת אומרת, לפעמים יש אנשים שהם לא גדולי תורה, אבל הם אכפת להם מכל יתום, אכפת להם מכל אלמנה, אכפת להם מכל חולה, דואגים לזה, דואגים להוא, שהם באמת אכפת להם מהציבור. אנחנו מכירים אנשים כאלה. אז גם אם הם גדולי תורה, מכיוון שהם גדולים במעשים, אומר המגן אברהם בשם הפוסקים שנהגו לתת להם לעבור לפני התפילה. למה? כי הם מתפעלים, הם בוכים. אתה רואה שאכפת לו. אכפת לו מהאלמנה, אכפת לו מהעני, אכפת לו מהיתום, אכפת לו מהשידוך הזה, אכפת לו מהרווקים, מהרווקות, אכפת לו מהעם ישראל. אז שהוא יתפלל, הוא יתפלל מקירות ליבו, כן? אבל הבח אמר שצריך הרבה זהירות. למה? אם תשים פרנסים, בסוף תשים פוליטיקאים, שדואגים לכבוד עצמם. לא כולם דואגים, יש כאלה שדואגים באמת לכבוד הציבור, יש כאלה שבאמת יש להם מסירות נפש לציבור. לא שתערב לקראת הבחירות, כן?
אבל זה באמת, זה השאלה, מה אתה... זה דבר שיש הרבה הרבה זהירות, כן? זה דבר אחד. דבר שני, כותב על ברכי יוסף, שהיו מקומות שבהם היו נוהגים למכור את השליח ציבור. כמו שמוכרים עגל לתורה, מוכרים פתיחת האחל, מוכרים, עושים מחירה, אומר, זה דבר שאסור לעשות אותו. בסוף מי יעלה? יעלה אדם שאינו הגון, אנחנו פה לא עושים איזה טקס, אנחנו מתפעלים, אנחנו מתפעלים לפני הקדוש ברוך הוא, צריך שיהיה האדם הכי ראוי. וברוך השם, הדבר הזה יצא מעינינו. וגם כתוב במביא כף החיים, בסימן למתת, שהקטע מהזוהר, שכתוב, שכל מי שמתמנה להיות שליח ציבור, צריך להפריש את עצמו מכל דבר, להכין את עצמו 3 ימים. למה כתוב בזוהר, רבי אליעזר ורבי אבא אבו יתלה, אמר רבי אליעזר, חמינה לאבא, ביום ראש השנה ויום הכיפורים, דלא באי למשמצלותה מכל ברנש, אלא איקאים עלה תלת היומין קודם לדקאלה. זאת אומרת, הוא לא היה מסכים לשמוע תפילה בראש השנה מכל אדם, אלא רק אם עמד 3 ימים לפני כן ותיהר אותו. דרבי שמעון אבי אמר, אחי, בצלותה דהי ברנש, דאנה מדקנה התקפר אלמה. זאת אומרת, בסוף שליח הציבור הזה, שהוא מתפלל בשבילנו, בסוף העולם כולו נטהר. וכל שכן בתקיעת שופר, דלא מקבל תקיעתו דברנש, דלהביא הוכחים למתקבר אז את התקיעה. אז כולנו ודאי זוכרים את הסיפור שהרב עליו השלום היה מספר, שכשהוא היה מתפלל בכנסת בית הל, אמר לו פעם הרב ודאי עליו השלום, שיתקע לו. אמר לו הרב, אני לא מכיר את הכוונות. אמר לו, בוא אני אלמד אותך. אומר, הרב טוב, הרווחתי. 30 יום אני לימדתי את הכוונות של התקיעות. אומר, הגעתי לראש השנה, ושמתי את השידור של הכוונות, ואני מתחיל לתקוע תקיעה, וזה 20 דפים על הכוונות של התקיעה. אני ממתין, ואחר כך שברים, ואני תוקע שברים, ומכוון את מה שלימדו אותי. ואני רואה שהרב עדיין ככה לא ניחה דעתו. באיזשהו שלב, לקח לי את הספר מהיד, אמר, אתה תתקע ואני אכוון. הוא אומר, אני תוקע תקיעה, עד שאני גומר תקיעה, הוא כבר עבר את כל הדפים של תקיעה. שברים, הוא כבר עבר את כל הדפים של שברים. תרועה, הוא כבר מסיים את הכל. הכל היה מרוב גאונותם וחוכמתם, היו יודעים לכוון באופן שכזה. אבל הרב, הוא כותב, כף החיים מביא בשם הזוהר, בשם רבי שמעון, שרבי אליעזר מעיד על אבא שלו, שאם אדם לא היה נטהר, לא, הוא לא היה נותן לו לעלות. למה? מכיוון שאומר שבתפילה שלך, לא, כל העולם התכפר. התכפר אלמה. לא רק אתה מתכפר, כן? והדבר הזה, למרות שהוא נאמר על ראש שנה ויום כיפור, הוא נאמר גם על, על הסליחות, שאדם בסליחות צריך שיהיה השליח ציבור היותר ראוי ויותר זהיר. זה דבר שהוא צריך הרבה הרבה תשומת לב. במיוחד, שכמו שהזכרנו מקודם, יש כמה וכמה קטעים בסליחות, שאם אדם לא מכוון בהם, זה בעיה. יש למשל, חוץ מלג מידות, שאדם צריך לומר אותם בכוונה, וברכי יוסף מביא, בשם שערי תשובה, שאסור לומר יג מידות שלא בכוונה. זה דבר מאוד משמעותי. אסור לומר יג מידות שלא בכוונה. אבל יש עוד קטעים בתפילה שבאמת, אני כמה פעמים ראיתי חזנים שומרים אותם, אבל ממש בודדים. שמעתי שומרים אותם כמו שצריך. עננו ועשה למען שמך. דברים שהם כל מילה שם היא מנענת את העולמות. ורוב החזנים שאני מכיר רצים את זה. רצים. לא, לא עננו לא יעבר עמנו שזה מעריכים ותבוא עליהם ברכה.
ומושכים דרכם את הילדים, וזה עוד ברכה על ברכה. דבר, עננו אבינו, עננו בורנו, זה תפילות הכי, הכי מזעזעות. הוא עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען... כל אחד מהם אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה מדבר איתו, זה צריך להיות הדבר הכי... אז אם יש שליח ציבור שהוא, מאופן שהזכרנו קודם, אז הוא אומר אותם באמת בשברון לב, ושובר את לב הציבור. ואם אנשים אחרים, זה דבר שאמת לא ראוי, הדבר הזה צריך לשים אליו לב, הדבר הזה הוא מאוד משמעותי, ולמרות שההלכות האלה נכונות לכל השנה כולה, הן לא רק נכונות לימי אלול, אבל מכיוון שאנחנו יודעים, שהגמרא אומרת שמה שנקבע בתקופה הזאת זה נקבע לכל השנה. ויש צועק לפני גזר דין ויש צועק אחרי גזר דין. לפני גזר דין תפילתו נשמעת, אחרי גזר דין אין תפילתו נשמעת. התפילות בימים האלה הן פי כמה וכמה הרבה יותר חשובות, הרבה יותר משמעותיות. אז כל השנה צריכים להיזהר עם השליח ציבור ובסליחות ובמיוחד בראש שנה וכיפור. הדברים האלה הם צריכים פי כמה וכמה זהירות. אז הדבר הזה צריך לשים אליו לב. יש עוד כמה הלכות שאני רוצה להזכיר אותן שקשורות לסליחות, שיש מקומות שבהם, אתם רואים, שליח ציבור עם תלית. יש מקומות ששליח ציבור בלי תלית. הטעם למה? כי כתוב שכשהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את היג מידות, אז הוא ראה אותו מתעטף ואומר יג מידות. אז אומרים, אם אתה אומר יג מידות ככה, ואמר, הקדוש ברוך הוא תעשה כמוני, אז גם אנחנו צריכים להתעטף. אבל בפועל, היום אנחנו בסליחות של לילה לא מתעטפים בתלית. למה? כיוון שיש בזה ספק. מה הספק? תגיד, לילה, מילה לא מברכים על תלית. נכון, לילה לא מברכים על תלית, אבל יש מי שאומר שכסות יום בלילה חייבת בציצית. ואז אם אתה לובש את הציצית בלילה, אתה יחש ספק אם מברך או לא לברך. לכן אנחנו בלילה לא מתעטפים בציצית וסליחות. אבל אם אדם אומר סליחות ביום, ודאי צריך להתעטף בציצית. כן? בתלית. כמו שאדם עושה בתפילה, כיוון שביום אין לך שום מניעה. תתעטף, תברך. זה חשוב הדבר הזה, כן? לשים אליו לב. מה? אם אדם, כן, אנחנו סליחות, כמו שאמרנו מקודם, עיקר הזמן, עת רצון שלהם, זה לפני נץ. אבל אם התפילה שלו היא יותר מאוחרת, לא באשמורת הבוקר, אז עושה סליחות, מתי שהוא עושה סליחות, כן? רק צריך להיזהר שלא בגלל הסליחות ידחו את זמן קריאת שמע, אם זה צריך להיזהר. אפשר לומר סליחות לפני שחרית, לפני, כמו נאמר, אשמורת הבוקר, אפשר לומר זה יותר, אפשר לומר סליחות יותר מאוחר, אפשר לומר סליחות לפני הצהריים, אפשר לומר אחרי הצהריים, עד השקיעה אתה יכול לומר סליחות, רק לא בין השקיעה לבין חצות לילה. אפשר גם לומר סליחות בחצות לילה, שזה יותר טוב מלומר סליחות, נגיד, במשך היום, כן? זה עדיף. אז אם נעשה סדר, הכי טוב בשמורת בוקר, לפני כן חצות לילה, כן? או בין החצות לבין השמורת בוקר, זה דרגה שנייה. דרגה שנייה לפני תפילה, בבוקר, שלישית אחרי התפילה, רביעית אחרי הצהריים. אבל כולם מועילות. יש קטעים בסליחות שהם קטעים בארמית. יש ספר שכתוב בספר תניה, שאם אין מניין, אין לומר הבקשות בסליחות בלשון ארמית, שאין המלאכים מכירים בלשון ארמית. אם לא אותם מסורים לציבור. והביא דבריו אליהו רבה. והוא כותב, ומי הוא לא ידענה? מי הווה אם לא יבינו המלאכים? וכי מי שלשונו לשון הרמי ושלא צריכה באותו התברך, אין דבריו נשמעים, והכתיב, כי השם עלינו בכל קוראנו אליו, ובזה נשתבחו ישראל, ששואלים צרכיהם מאיתו התברך בלי שום אמצעי, אנחנו לא צריכים את המלאכים. עד כדי כך שהחתם סופר כותב על הפיוט שכתוב, מכניסי רחמים, מכניסו תפילותינו, שהוא לא היה אומר אותו. הוא לא היה אומר לציבור, אל תגידו, אבל הוא לא היה אומר אותו. מה אנחנו צריכים את המכניסי הרחמים? אנחנו, כאשר מלכנו בכל קוראנו אליו,
מה אנחנו צריכים מתווכים שיעבירו את התפילות שלנו כלפי ישמעיה? אין צורך. וכן כותב, כך נסק להלכה, נשמע מסתמיות דברי הפוסקים, דכל הסליחות יחיד יכול לאומרם חוץ מיג מידות, שצריך לאומרם בנגינתם ובטעמם כקורא בתורה. אז זה הדבר שצריך לשים אליו לב. כן? יש עוד כמה הלכות שאנחנו רוצים להזכיר אותן שהן חשובות. כתוב שלגבי הסליחות, עיקר הסליחות זה הבידוי והתשובה. אנחנו אומרים את זה בצום, מדוע צמנו ולא ראית, עינינו נפשנו ולא תודה. אז אומר הנביא, מה אתם חושבים שעיקר הצום שאתם צמתם וזה נגמר הסיפור? כל הצום הוא נועד שבסופו של דבר אדם יעשה תשובה בשברון לב, כן? אין ביום צומכן תפצעו חפץ, להקות באגרוף רשע. הוא אומר, עיקר הצום, עניינו הוא לא שאתה צם. אם כן נגיד אדם טוב, אני אעשה תשובה ולא עצום. אני זוכר שהרב עליו השלום הסביר ואמר שעיקר כל הצום, הוא כדי שאדם בסופו של דבר יגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי בשברון לב. שזה העיקר. לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תפזה. כן? וזה הדבר באמת הרצוי לפני הקדוש ברוך הוא. שאדם אומר את... אבל אדם לא יכול להגיד, איך... זה יגיד, טוב, אני לא אגיד סליחות, אני אגיד בלב נשבר ונדכה בשעה 10 בבוקר, אני אקום, מתפלל, ואגיד לב נשבר ונדכה סליחות. זה לא עובד ככה. כדי ש... כדי שאדם יכול אמר, להגיד באמת בלב נשבר ונדכה את זה, הוא צריך את, את ה... לקום בבוקר, להתאמץ להתגבר על השינה, להתאמץ להגיע בזמן, להתאמץ, כמו שהאריז"ל היה אומר, לומר מילה במילה יחד עם השליח הציבור, להתאמץ לכוון, להתאמץ, ולהתאמץ גם כן לפשפש במעשיו. וכך כתוב, אלול זמן תשובה לכל הוא, ויזהר לפשפש במעשיו, וטוב וישר שבכל לילה קודם שישן, תרם הרימת אמירת וידוי, יפשפש ויחפש דרכיו ובמעשיו באותו יום, יתוודה וישוב. וכן יעשה מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. ובאמת, היה צריך לעשות כן כל ימיו, בכל לילה, כמעשה הצדיקים, קראו בשמותם מרד וחוש בנה. ולפחות כה יעשה ב-40 יום הנוראים הללו. כך כותב החידה במורה באצבע, וזה דברים מאוד ברורים. זאת אומרת, אנחנו אומרים את הסליחות, הסליחות זה ביטוי לתהליך שאנחנו עוברים אותו, כמו שהזכרנו, יש כאלה קוראים תיקוני זוהר, יש כאלה קוראים תהילים, יש כאלה קוראים ספרי מוסר, יש כאלה שעושים את החשבון נפש הפרטי שלהם, אבל בסופו של דבר, עיקר העיקרים מבחינתנו, זה התשובה. זה התשובה שאדם מתפלל ובאמת אומר תשובה, שבאמת אומר בשברון לב, והרב תמיד עליו היה מספר את הצדיקים שהיו מתפללים והיו מספיגים את, ה, את, ה, את התכריכים שלהם בדמעות של תיקון חצות. היו מתפללים והיו בוכים בדמעות שליש, באמת. איך אדם מגיע לתפילה בדמעות שליש? כשהוא באמת לב נשבר ונדכה. זה אלוקים לא תבזה. וזה למה רטיב ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. אבל בשביל זה אתה צריך את הסליחות. הסליחות הם עושים את השברון לב, הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי וחשוב. יש לגבי הסליחות, הרב עליו השלום היה רגיל לומר את הפיוט של חון תחון בסוף הסליחות. למה? מכיוון שהפיוט הזה עניינו לעורר רחמים, כן? לעורר רחמים על עם ישראל. ו כמו שאמרנו מקודם, כל הסליחות זה למעשה התירות לדלתתה. אין איזה הלכה שזה לא חובה. לא רק שזה לא חובה, מי שישים לב, זה הדבר הפלא הגדול. תפילת מנחה, תסתכל, ספרדים, אשכנזים, תימנים, אותו תפילה. שינוי פה, מילה פה, מילה שם, אותה תפילה. התפילה תרבית, אותה תפילה. שחרית, אותה תפילה.
מנהג השנה זה שטיפה הבדל איפה ברוך שאמר, אבל באותה תפילה. זה הכל אותה תפילה, בסוף, זה מקדים את זה, זה מאחר את זה, אבל אותם 18 ברכות, 19 ברכות, אותו קריאת שמה, אותו שמה, אותו ברכות, הכל אותו דבר. סליחות, נראה לך, לא קרב זה אל זה. לא קרב זה אל זה. ויש כאלה בכלל טוניסאים שאומרים סליחות גם בשבת. לא יודע אם אתם מכירים את זה, יש מנהג כזה. לא הסליחות הרגילות, כמובן, כי לא מזכירים חטאים בשבת, אבל איך זה יצא דבר כזה? שכל אחד אומר, מה, לא יצאנו יחד מירושלים כולנו? כולנו יצאנו מירושלים, נכון? כולנו אותה תורה קיבלנו, אותה תפילה קיבלנו, אותו רמב"ם למדנו, אותו שולחן ערוך למדנו. איך זה יכול להיות שאלה ככה ואלה אחרת? איך זה הדבר הזה? אלא באמת, סליחות זה התערות הדלתתה. סליחות, הן מבטאות את המציאות של הבן אדם בעצמו. איפה אתה נמצא? מה כואב לך? מה בוער לך? על מה אתה צועק? זה באמת הבן אדם סליחות. הסליחות, כל אחד, כל וכל אחד עבר עליו חיים אחרים. כל אחד עבר יסורים אחרים. כל אחד עבר עליו גלות אחרת. כל אחד אומר את הסליחות מהכאב שלו. יש כאלה שאמרו, תקנו פיוטים מיוחדים, קינות מיוחדות על פרעות שהיו בתקופתם, בתקופה כזאת, תקופה, כי זה באמת, זה מה שאתה, אתה אומר מה שאתה כואב לך. אתה לא אומר מה שלא כואב לך. וזה דבר, באמת אדם צריך לשים לב לדברים האלה, ולהפך. לפעמים יש מילים שאתה, בסליחות שאתה מרגיש שזה לא שייך. אז לא עושים, כמו, איך אומר החתם סופר? אני לא אומר לעצמי, לא אומר לאחרים, תגידו. אתה מרגיש שהמילים האלה, אתה לא מבין אותם. לא מדבר עליך. תגיד דברים שמדברים, תגיד. הקדוש ברוך הוא רוצה שתדבר אמת. דובר שקרים, לא ייקון נגד עיניי. אדם צריך להתפלל את מה, את מה שכואב לו. ואם לא כואב לו, תתעורר, תיכאב לך. ואם אדם חושב שכדי להתעורר צריך להגיד פתח אליהו לפני כן, תגיד לפני כן פתח אליהו. תעשה מה שאתה צריך כדי לעורר את הלב, כי בסופו של דבר זה העיקר. העיקר זה לב, נשקר, לב, לב נשבר ונתקן, זה הדבר המרכזי. לכן כל ההלכות שאנחנו אומרים אותם, מה אנחנו אומרים? אומרים, למה אתה אומר שליח ציבור? שליח ציבור? בשביל זה. כל המנגינות, בשביל זה. כל ההתאמצות שאתה עושה את זה, בשביל זה. לכן הדברים הם כל כך חשובים. ויש כאלה שנהגו להתענות ביום הראשון שבו אומרים סליחות. כך נהגו אצל האשכנזים, את הספרדים לא נהגו להתענות. אבל גם זה, מאיפה בא? בא מהצורך הזה, שלפחות ביום הראשון שאתה אומר סליחות, לפחות ביום הראשון תתענה. אבא עליו השלום היה מזכיר תמיד את מור אביו, שהיה מתענה את כל ה-40 יום, אוכל רק בלילה. יש כאלה שנהגו להתענות בכל 10 ימי תשובה. ומה שמנהג האשכנזים לומר סליחות רק בשבוע האחרון, זה כדי, אומרים, כדי להשלים 10 ימים לתענית של 10 ימי התשובה. כל הדברים האלה באים לומר שבאמת כל מה שאנחנו עושים בסליחות, זה מהלך שמטרתו היא שבירת הלב, של סליחה, של גם תקיעת שופר שאנחנו עושים אותה. עושים אותה מהסיבה הזאת של, של, של שבירת הלב. לכן הדבר הזה הוא דבר שצריך הרבה הרבה השתדלות. יש עוד דבר בסליחות, תמיד הרב היה אומר, אם אדם איחר לסליחות, כן? אז מה יעשה? יש כאלה אומרים, איזה משנה, תתחיל מפה, תתחיל משם, העיקר אתה אומר את הבידוי ואתה אומר, לא, הרב היה אומר, יש 12 פעמים אלפה בתא בסליחות, שכל אחד מהם הוא מכוון כנגד מדרגה רוחנית אחרת, מאוד גבוהה. וגם אם אנחנו לא יודעים לכוון את הכוונה של, של הסליחות לפי הכוונות, עדיין הכוונות, אנחנו מכוונים על דעת רבי שמעון בר יוחאי, על דעת כל האריזל ועל דעת כל המכוונים. ולכן חשוב מאוד שהסליחות יאמרו דווקא בסדר שבהם הן כתובות. ולא להקדים את המאוחר ולאחר את המוקדם. וגם אם אתה בא לבית כנסת, ועדיין לא הצטבר שם המניין,
אז אל תגיד, אני אתחיל בקטעים המאוחרים, יבוא עשרה, אני אתחיל בקטעים המוקדמים. אל תעשה כך. תתחיל מההתחלה. אין מניין, תגידו יג מידות, בטעמים כקורא בתורה. וכשיגיעו אנשים, יצטרפו, יצטרפו. יש לך בסוף, בשביל זה יש יג מידות בסוף, כדי שאם יש מניין שבו לא הגיע, מניין, לא הגיע עשרה בהתחלה, יש הזדמנות לומר את היג מידות בסוף, שאנחנו רואים אותו אחרי, עם אפס. והדבר הזה צריך לשים אליו לב, שהסדר של הסליחות הוא סדר בנוי, בנוי מדויק, ולא יעשה בו אדם שינויים כאלה ואחרים. כן. גם אם אדם, צריך לקצר, ממהר, כן? אז כמו שאמרנו, טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה, אז מה אדם יקצר? מה שיקצר זה הפיוטים. ויפתדל לא לקצר בפיוטים שהם על סדר אלפא בטא. מה של סדר אלפא בטא הם חוט השדרה של של הסליחות. אבל הפיוטים האחרים, יש של תוספת, זה אדם יכול לקצר. דבר אחרון, יש בסוף הסליחות ביטוי שאומרים, רחמים גמורים ביקשנו ממך, כי רבים רחמים ממך, דקה וחצי תעשה עימה למען שמך. מה זה הדבר הזה? זה מדרגה מאוד גבוהה של בקשת רחמים שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. יש רחמים שהם רחמים שהם מוערבים בדין. אבל יש לפעמים מצב של רחמים גמורים, רחמים שלמים, רחמים שהם מדרגה מאוד, מאוד עליונה. אנחנו, כדי להגיע למדרגה הזאת, עוברים את כל התהליך של הסליחות, מתחילה ועד סוף, כדי להגיע למצב של, של כזאת דבקות וכזה קירוב וכזאת שייכות עם הקדוש ברוך הוא, עד שאנחנו מעיזים לבקש בקשה כל כך גבוהה ועליונה. אבל באמת, זה הבקשה. הבקשה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא להגיע למצב של אני לדודי ודודי לי, לקריבה כל כך גדולה, ובאמת, כשאדם מגיע לקריבה הגדולה הזאת, היא באמת נשמעים כל תפילותיו, והתענג על השם, ויתן לך משלות תיבך, יהיה רצון שקוים בנו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויאדיר.